בוקרה, בוקרה, בוקרה. אה, לא, בוקרה זה מחר. איך אומרים בוקר בערבית? סבח אל-חיר? לא, זה ערב טוב. נו, נשוי לעיראקית ולא יודע איך אומרים בוקר. אתה מבין? בוקר טוב, בוקר טוב. יש לנו עוד שתי דקות עד ההתחלה. חברים, שתפו את השידור בבקשה. אנחנו רוצים להגיע לאמא שלכם, לאבא שלכם, לסבא שלכם, לסבתא שלכם, לכל מי! רגע, אתה רומז שכדאי שהם ישתפו? כדאי שתשתפו, כדאי, אתה יודע מה? בין, עוד מעט תצטרפו עוד אנשים, אבל בין כל אלה שישתפו את השידור, אנחנו נחלק היום כרטיס לכנס לגדל אריה במתנה. מה אתה אומר? נראה לי שווה. נראה לך שווה. יאללה. אם נראה לאלעד הדר ששווה, אז כנראה שזה שווה. אבל בין אלה שישתפו. מחלקים. אתה חושב שיבגני ישתף? אתה חושב שאברהם ישתף? יבגני, שתה בבקשה את השידור. מחלקים היום כרטיס לכנס לגדל אריה במתנה. חברים, שתפו את השידור. בין כל אלו שיעשו בשבילנו מעשה אחד טוב, אנחנו נעשה גם לבן אדם אחד מעשה טוב, ואנחנו נחלק היום כרטיס לכנס לגדל אריה במתנה. אז קדימה חברים, תתחילו עם השיתופים. אנחנו ממש עוד דקה מתחילים באופן רשמי את השידור. היום אנחנו מדברים על נושא שרוב האנשים אפילו לא יודעים לגשת אליו, והם מאוד פסיביים בנושא הזה. אנחנו הולכים לדבר על שיווק מפה לאוזן וכל מה שקשור לנטוורקינג, והולך להיות... זה מדהים איך עדיין אנשים חושבים ששיווק מפה לאוזן זה או שידברו עליך או שלא ידברו עליך. לא, זה כזה, אני עושה שיווק מפה לאוזן. אתה יודע, במילים אחרות זה אני יושב ולא עושה כלום. איזה שיווק יש לך? יש לי שיווק מפה לאוזן. מה אתה עושה? חכה, שאנשים יתקשרו, שידברו עליי. זה כאילו מילה נרדפת, נהיה, אני לא עושה כלום. כאילו, אני לא עושה כלום בקשר לזה, אני פשוט יושב על התחת ומחכה שאנשים יפנו אליי. חברים, שתפו את השידור, אנחנו מחלקים היום לאחד מהמשתפים, אנחנו מחלקים כנס, כנס. כרטיס. כנס שלם, אתה מחכה. כרטיס לכנס לגדל אריה. טוב, 8 בבוקר, בוקר טוב לכולם, סקסס על הבוקר, כל יום 5 בשעה 8 בבוקר, אלעד הדר. אריה טוקר. באים ונותנים לכם כל מה שאתם צריכים ורוצים לדעת לגבי עסקים, אם זה מחירות, אם זה כספים, אם זה שיווק. אם זה כוח אדם, אם זה ניהול, כל מה שתרצו לדעת תוכלו למצוא בתוכניות האלה. זה הזמן, דרך אגב, אם לא הורדתם את האפליקציה שלנו, יש את כל התוכניות של סקסס על הבוקר. אתמול אני נכנס להרצאה, העברתי אתמול כנס בכנס מנהלים בכושר, ואיך שאני נכנס אומרים, אתם מכירים את אלעד הדר מסקסס ייעוץ עסקי, אז מישהו צועק עם שני יהודים מהקהל. אנחנו מאוד חזקים בתחום הזה, הרבה מאוד אנשים בתחום הזה מכירים אותנו. לגמרי, אנחנו גם חזקים בתחום האפליקציות. תעשו ניסיון בסוף השידור, ואם אתם תיקחו ותעשו, פשוט תרשמו UUI בחנות אפליקציות, כל חנות אפליקציות, קורה דבר מדהים, כי אנחנו המומלצים הראשונים לפני ייעוץ עסקי, ייעוץ פיננסי, ייעוץ זוגי, ייעוץ משכנתאות, ייעוץ מיני, איזה ייעוץ שאתה רוצה, אנחנו ראשונים. ייעוץ עסקי סקסס. תקשיב, יבגני רשם. מעשה טוב זה לתת כרטיס לכל מי ששיתף, לא רק לך. תקשיב, יבגני, בוא נעשה שיתוף פעולה. אתה תיתן ביטקוין אחד לכל מי ששיתף את השידור. או! אה? מה אתה אומר על זה? נשמע לי מעולה. במקום ארוחה במסעדת מישלן, אתה תחלק ביט אחד לכל מי ששיתף את השידור. נעשה שיתוף פעולה ביחד ואני אעלה אותך לבמה בכנס. אני בעד. טוב, אנחנו מתחילים להבין איך עובד למעשה שיווק מפה לאוזן, ובואו נתחיל עם הכלל הראשון. הכלל הראשון הוא שרוב האנשים פשוט לא מבינים ששיווק מפה לאוזן זה דבר שהוא אקטיבי ולא פסיבי. נכון. לא מחכים שזה יקרה, אלא גורמים שזה יקרה. כל אחד יכול לייצר שיווק מפה לאוזן. אני חייב לשאול אותם אם זה עדיף עם תאורה או בלי תאורה. כרגע אנחנו בלי תאורה, אנחנו נדליק את התאורה ותגידו לנו מה יותר טוב. תעשו לי טובה. אנחנו עדיין במחלוקת על הדבר הזה. טוב, זה חזק מאוד. עכשיו זה עם תאורה. זה חזק מאוד האור הזה. רוב האנשים, בוא נתחיל מזה שהשיווק מפה לאוזן זה השיווק האיכותי ביותר. הכי טוב שיש. האיכותי ביותר, אבל מה הוא לוקח זמן? למה הוא לוקח זמן לרוב האנשים? כי כמו שאתה אומר, הם מה שנקרא פסיביים ולא אקטיביים. אנחנו נותנים שירות טוב, אנחנו מפרגנים ללקוחות, אנחנו מפנקים אותם, אנחנו עושים הכל כדי שהם יהיו מאושרים וכדי שימליצו עלינו לחברים שלהם, אבל אנחנו לא אקטיביים בזה, ואנחנו בעצם נותנים להם את החופש שלהם, נקרא לזה ככה, כדי להמליץ מתי שהם רוצים,
ולא עושים את זה באופן אקטיב. עכשיו אנחנו מצאנו כמה, 20 ומשהו שיטות. 28 שיטות שיווק. 28 דרך אגב, זה היום שיווק. יש את ההרצאה על הדבר הזה. היום בשעה 4 אנחנו עושים, אני מקיים את ההרצאה על 28 שיטות שיווק מפה לאוזן. מי שרוצה ללמוד ולקבל מלא מלא דוגמאות ולא בבריף קצר, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, אז מוזמן להגיע היום ב-4, אפילו אם הוא באר שבע. אפילו מבאר שבעי. מי זה מבאר שבע? יבגני. יבגני לא מבאר שבע, הוא מהגבוהים של באר שבע, הוא מעומר. נכון, מעומר. הוא מעומר. היה רצח בעומר, בכניסה לעומר, של חברים, חברים שלו. לא נעים. לפני כמה ימים. בוא, אתה שמעת על מה היה אתמול בשדה תעופה באמסטרדם? מה נגמר עם זה? תקשיב, בטעות, בטעות, זה היה של אייר אירופה, חברת תעופה. בטעות הטייס לחץ על כפתור חטיפה. בטעות? בטעות. מה, ולא דיברו עם הטייס לשאול אם זה טעות או לא? אתה יודע, ברגע שאתה לוחץ על דבר כזה, אתה מקפיץ את כל העולם. תחשוב, הוא לחץ בטעות. בוא נעשה, בכל החדשות בעולם היה. כן, הוא בטעות לחץ. ואז זה ישר מצב חירום, זה ישר אמבולנסים, זה ישר משטרות, צבא נכנס. לא, אתה צוחק עליו, הוא צריך עשה את זה בטעות? בטעות. הם התנצלו ואמרו, אין צורך לחשוש. משוגע, אחי. משוגע. וואו. בטעות. אופסי. זה יותר עזוי מאשר אם הייתה חטיפה אמיתית. כן, זה אופסי. יא, מה הכפתור הזה עושה? אין שום צפצוף. הוא לחץ בטעות. תחשוב, אתה כאילו לוחץ על דברים, כי אתה לוחץ על מלא זה, אתה הטייס מבינינו. אין דבר כזה, זה יש בדח, בדח זה בדיקות חיוניות, לפני טיסה, לפני המראה, אתה לוחץ זה, כאילו, אתה לא אמור ללחוץ על דברים בטעות. טוב, חברים, אז בואו נצלול פנימה על מה השיטות שיווק היעילות ביותר מפה לאוזן, ואנחנו נתחיל דווקא מדבר ככה יותר טריוויאלי, לפחות עבורי, אבל שרוב אנשים לא משתמשים בו. ולדוגמה, התחביב שלך. התחביב שלך יכול להיות מקור מעולה ללקוחות פוטנציאליים. אני אתמול במלתחות גברים בחדר כושר, בעודי מישהו אמר לי, למה אתה בא בלי קפקפים? וככה פיתחתי איתו שיחה, ואיך ששמתי את העניבה, אז אומר לי, מה זה העניבה הזאת? במה אתה מתעסק? אז זה ככה, באיזה חברה מרשים לך לבוש עניבה כזאת? ופיתחנו, ומסתבר שהוא דווקא מתעסק בכל התחום של בלוקצ'יין וחוזים דיגיטליים, וככה התפתחה שיחה. והרעיון הוא להיות חברותי, אתה יודע, כשאני מתאמן בחדר כושר אני דווקא בא בלי האוזניות. כשאני הולך לבד אני הולך עם אוזניות, ואני מאוד מאוד חברותי. אם אני מתאמן במרוצי מכוניות, אז במרוצי מכוניות אני מכיר מלא אנשים ועושה עסקים עם אותם אנשים. אם אני טס עכשיו לחול ואני מוציא את הנסיעות לאלפים, אז יצאו מלא עסקאות. זה פשוט היה מדהים, כי הצהרתי מראש שזה אחת המטרות בנסיעה לאלפים. כמות הקשרים העסקיים, אני יכול להגיד לך שאני מכיר כמה מהעסקאות שנעשו, ואם אני סוכם את זה, זה עסקאות במיליונים. וואו. מה נעשה שם אחד עם השני? זה קונה מזה רכבים, זה עושה עם זה עסקאות, כאילו היה מדהים. דיברת על תחום המטבעות הדיגיטליים והבלוקצ'יין וזה. היה פה חברת, כאילו הכרנו כתוצאה מההשקעות שאנחנו עושים במטבעות, והכרנו מישהו שיש לו ולאבא שלו חברה של מוצרי שיער, שהם סגרו איתנו שבוע שעבר. נכון. אז הוא הגיע כתוצאה מזה, זאת אומרת שזה עוד דבר ש... לא הבנתי, זה שהגיע מהמוצרי שיער? הוא, הכרנו אותו מהמטבעות הדיגיטליים. אה, באמת? כן, כן. אה, נכון, הבן שלו, הבנתי, וואי, עכשיו נופל לי הסימון. תראה, זה מדהים, כי כשאתה עושה טוב, ואתה יודע שאני מרצה אצלו בכנס? לא. סגרנו שאני מרצה אצלו בכנס, תראה איזה שרשור. וכן, אתה פוגש אנשים, יש לנו פה כבר נינים של לקוחות, אתה יודע, לקוח שמביא לקוח, שהביא לקוח, שהביא לקוח. ודרך אגב, שתדעו שאם זה לא קורה אצלכם בעסק, וזה ככה לתשומת לבכם, אתם חייבים לבדוק את איכות המוצר וסביעות הרצון של הלקוחות. עסק שאין בו הפניות מפה לאוזן אורגניות, טבעיות, צריך לבדוק את סביעות הרצון של הלקוחות. בוא נתעכב רגע על העניין הזה של התחביב, ובכלל נדבר על שיווק. הרבה מאוד אנשים עושים כאילו בחירות למיניהם, כשהם עושים את השיווק שלהם. מה זה אומר בחירות למיניהם? הם אומרים, טוב, אם אני פתחתי את הפייסבוק שלי, אז אני רוצה כאילו לקדם את העסק שלי, אז רוב הפוסטים או דברים שאני אעלה, אני אעלה דברים שקשורים לעסק שלי. יש אנשים שיש להם מדיניות מסוימת, נגיד,
לא לשים את החיים האישיים שלהם בפנים או משהו בסגנון הזה. אני רוצה להגיד לכם שכל אחד מתחבר אליכם מכיוון שונה. יש אנשים שאוהבים את אלעד הדר נהג המרוצים, ואומרים בונה הוא גם נהג מרוצים, איזה יופי, אני אוהב את התחום הזה, אני זה, ואני גם בעל עסק, והוא בעל עסק, יש לו חברת ייעוץ. בונה, אם אני רוצה לקבל ייעוץ ממישהו, אני רוצה לקבל ממישהו שאני גם מתחבר אליו ברמה שהיא לגמרי. אישית יותר. אנחנו תמיד אומרים שעסקים עושים עם אנשים ולא עם עסקים. יש את אלעד הדר האבא, שמשחק עם הילדים שלו ומעלה תמונות של כל מיני משחקים שהוא עושה והולך ואוכל איתם. אני עושה את זה בלי לעלות תמונות של הילדים. אשתי... כן, כזה עם הגב וכאלה. ואני מכבד את זה. אז אני לא מצלם באמת את הילדים פרונטלית, נדיר למצוא אצלי בפייסבוק תמונה של הילדים, נשוי לעיראקית, זה חוקי המשחק. יש את אלעד, התורם לקהילה ועושה את הרייסר מיניים חיוכים, שזה משהו שבן אדם יכול להסתכל ואומר, בונה, לא רק שהוא איש עסקים מצליח, הוא גם תורם לקהילה, וגם אני כאילו אוהב את הרעיון של לתרום לקהילה ורוצה לעזור לאנשים, ובגלל זה אני רוצה להיות גם לקוח שלו. אלעד אוהב לראות סרטים, זה בסדר שאני אתן לך דוגמה? בטח, בכלל. אלעד אוהב לראות סרטים, ויש אנשים... ג'וקר, ראית את הג'וקר? לא. מומלץ מה... ויש אנשים שמתחברים לסרטים ואוהבים לראות את הנושא שאלעד הוא לא רק איש עסקים שהוא עסוק מאוד, הוא גם מפנה זמן לתחביבים שלו, דברים שהוא אוהב לעשות ורוצה לעשות, וגם יוצא לסרטים. אז כאילו, אם גם אני חובב סרטים, זה טיפה יותר מחבר אותי לאלעד. אתם צריכים להראות את... את, ה, את, את כל הפסיפס את שלכם, את המכלול שלכם, את כל מי שאתם, כי אתם לא יודעים מאיזה כיוון בן אדם יכול להתחבר אליכם. וכשאנחנו מדברים בכלל על שיווק מפה לאוזן, זה משהו שהוא... אנשים לא מבינים שפייסבוק זה רשת חברתית, רשת חברתית זה שיווק מפה לאוזן לכל דבר. אתה רוצה שאנשים ידברו אליך ויתחברו אליך, וגם שם אתה צריך לעבוד. אבל קצת הפכו להיות נכים בגלל הרשתות החברתיות. יש אנשים שחושבים שהם משתפים פוסטים ברשתות החברתיות, אז זה הופך אותם להיות חברתיים, וזה ממש לא. ואנחנו מדברים בכלל על כל הנושא של אינטראקציה עם אנשים, ואיך לשמור את הקשר, איך לשמור את הקשר מחוץ לרשתות החברתיות. ובוקר טוב למריה מסלרסקי, לתומר לוי, שהצטרפו לדנה קדם. מזכיר לכם, מי שישתף את השידור מבין המשתפים כרטיס מתנה לכנס לגדל אריה. אז שתפו את השידור, אחד מכם הולך לקבל כרטיס במתנה לכנס לגדל אריה. אם כבר אנחנו עסקינן בהודעות היום ב-4, הרצאה שלי 3 שעות על שיווק מפה לאוזן, 28 שיטות. וביום שישי כנס עם גבריאל בוזגלו, שדרך אגב, הנה גבריאל, מאיפה אני מכיר אותו? גבריאל הוא איש עסקים, אבל אני מכיר אותו דווקא מהפן של הנתינה, מהעשייה שלנו ביחד למען ילדים. פעם בחודש אנחנו מקיימים אירוע לייצר בעצם למען ילדים, וגבריאל יש לו מעל 100,000 עוקבים, לא בגלל העסקים שלו, אלא כן, הוא עכשיו זכה בין 5 האנשים מעל גיל 50 שהם מושיעות ברשתות החברתיות. ואני יכול להגיד לך שבסופו של דבר אנחנו עושים הרבה דברים ביחד, גם אירוע ביום שישי שזה אירוע של נתינה והצלחה, איך מגיעים למצב שאתה יכול לתרום לקהילה, ואני מכיר אותו בזכות העשייה המשותפת, ואנחנו עושים הרבה דברים ביחד. יש לנו בינתיים שאלות, מה הדרך הטובה ביותר לשיווק מפה לאוזן פיזי? אז אנחנו כבר נגיע לזה. ואריה, מה קרה? אתה מואר. אז כן, הדלקנו, אנחנו לא יודעים אם יותר טוב עם או בלי אור. תודה רבה לחפצי ששיתפה את השידור. חברים, שתפו את השידור, אנחנו מחלקים היום כרטיס מתנה על כנס. אז אין שיטה אחת, לשאלת רפאל, אין שיטה אחת לשיווק מפה לאוזן שהיא יותר טובה מכל האחרות. כל אחד צריך למצוא מה שנוח לו, לכן חשוב להגיע היום. יש לי תשובה חכמה בשבילו. תן לי אותה. השיטה הטובה ביותר לשיווק מפה לאוזן זה השיטה שעובדת. יפה. מה שעובד לך? מה שעובד לך? לנו יש 28 דרכים לחלק. נכון. מה שעובד לך? תגיע היום ב-4, אם תיסע מאלת בשביל לשמוע את ההרצאה הזאת. האמת שלא צריך, הוא לקוח שלנו, יכול לראות את זה גם באוניברסיטה שלנו. נכון. אז דיברנו על תחביב ודיברנו על פרויקטים קהילתיים, ואני רוצה לתת לך את הדבר הפשוט ביותר. אם לצורך העניין, רפאל עכשיו פותח עסק באלת, הפעולה הטובה ביותר זה קודם כל ללכת לשכנים שלו, ולצאת מולה מאי-קיום, לספר להם מה הוא עושה, להגיד להם, תודה רבה לרונן שגם שיתף לנו את השידור. אני רוצה להגיד לכם שבעצם מה שצריך לעשות, אנחנו צריכים לידע את כולם מה אנחנו עושים. אני תמיד מספר את הסיפור הזה שכשעברנו לרחוב המסגר, למשרד הקודם שלנו,
אז שלחתי עובדת עם סלסלה, עם סוכריות דראז'ה, אלה ששוברות את השיניים בשקיות בד כאלה יפות, כמו שמחלקים באירועים, ואמרתי לה, תלכי, תברכי את כולם, תגידי שלום, נעים מאוד, אנחנו השכנים החדשים, פה בקומה 5, ונעים מאוד, אנחנו עושים ככה וככה, ותדאגו שאנשים יכירו אתכם. זה מדהים לראות שרוב השכנים שלכם לא מכירים אתכם. אם אתם מתווכים, אין דבר יותר טוב מלדפוק על דלתות, לחבק אמהות ולנשק תינוקות, ועדיף בסדר הזה, כן, לא נשק אמהות ולחבק תינוקות, ולהגיד להם, אני פה שכן שלכם, מה שאתם צריכים, אני יכול לעזור לכם. אנחנו כבר לא אומרים שלום במעלית, אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת. אם אתה גר, אם אתה גר בבניין של... אתה יודע איך אני כועס על הילדים שלי אם הם לא אומרים שלום למישהו שנכנס למעלית? האמת שזה בושה וחרפה. אני מחכה שהוא יצא ואני אגיד, למה לא אמרת לו שלום הוא שכן שלך? נכון. דרך ארץ. אז אם אתה לוקח בניין, בוא נגיד שאני גר בבניין, אני גר בבניין, בוא ניקח את הבניין שלי, אני גר בבניין של 13 קומות. בכל... אוליגרך. אוליגרך. בכל... בכל הבניין שלו. בכל בניין, בכל קומה, סליחה, יש 4 דירות. סך הכל יש 52 דירות, פחות הדירה שלי, יש 51 דירות בבניין. אוקיי. בסדר? אם בוא נגיד שניתן דוגמה, אני מתווך נדלן. או בוא ניתן דוגמה, אני יועץ עסקי. האם יש סיכוי שבעולם, שאם אני אעבור ב-51 דירות ויעשה נק נק, שלום, אלן, אני השכן מקומה 6, קוראים לאריה, נעים מאוד. דרך אגב... אבל אריה, כולם מתביישים. איך אתה מטפל בלקוח מתבייש? מי שמתבייש, מתייבש. אבל איך אתה... אתה לא יכול להרשות לעצמך, קודם כל, כל הכבוד שאתה מתבייש, אני מאוד שמח בזה, אתה לא יכול להרשות לעצמך כבעל עסק להתבייש. אם אתה מתבייש, לך להיות שכיר. כאילו אין מה לעשות. גם יש אנשים שמתביישים לעשות לייבים. יש אנשים שמתביישים לעלות סרטון. שום מאזור הנוחות שלכם. יש אנשים שמתביישים לעלות תמונה שלהם כי הם חושבים שהם לא נראים טוב. אתמול, וזה גם משהו שאני הולך לדבר עליו בכנס ביום שישי, על ה- לצאת מאזור הנוחות. כאילו אם נוח לכם, אתם רוצים להיות במקום אחר אבל לא מוכנים לעזוב את הספה, אתה מכיר את זה שאתה ממש צמא, בא לך כוס מים אבל נוח לך בספה ואתה לא רוצה לקום? אחי, אתה תמות מצמא אם לא תקום. נכון. ואם אתה עכשיו לצורך העניין רוצה לעשות שיווק ולא נוח לך, היה לי פה אתמול שמאי מקרקעין. אבל מה זה, אני לא מבין. אבל אני לא אוהב להרצות, אבל אני לא אוהב להצטלם לסרטונים. את מי זה מעניין? את מי זה מעניין? זה מה שצריך. את מי זה מעניין? מה אתה אוהב? אתם צריכים לעשות מה שנדרש, אבל יש 28 שיטות ואתם יכולים לבחור משהו שהוא בסוף מתאים לכם. רפאל כותב פה, עשינו יחדיו רשימת נאמנים והפצת הפתיחה לידי נהגי מונית, חברים קרובים ועסקים בתחום הרכב. מדהים. השאלה אם אתה שומר איתם על קשר, על בסיס קבוע. וזה הטיפ הבא שלנו אליכם. השאלה מה עשית עבורם לפני שהם יעשו עבורך. וזה הטיפ הבא שלנו. שימו לב לדבר הבא. אנחנו בהרבה בבא. בבות. קודם כל, תיצרו רשימה מסודרת ונפרדת של אנשים שהם השגרירים שלכם. יש לזה מלא מלא שמות, בוא נבחר בשם שגרירים. צרו רשימה של השגרירים, תאגדו אותם באיזושהי קבוצה. ותפעילו אותם, תגידו תראה איזה יופי, עשינו את הפתיחה, תראו איזה יופי עכשיו, הוספתי את הדבר הזה והזה לעסק שלי. החודש, מי שיפנה אליי את הלקוח הראשון הולך לקבל ככה וככה, מי שיפנה אליי אחר בלקוחות יעשה ככה וככה. אנחנו מפעילים את אותם אנשים, לי ולאר יש קבוצה של אנשים שהם השגרירים שלנו, ואנחנו מפעילים אותם בקבוצה הזאת, וזה מדהים לראות איך הישג של אחד גורם לאחרים לנוע לפעולה. עוד איזשהו מיני טיפ שאני יכול לתת, זה לתת להם... תן בגדול, למה מיני? לתת להם בלי לצפות לקבל. זאת אומרת, בן אדם באת ועשית איתו סוג של שיתוף פעולה, או שבן אדם אמר בוא נע, אני אמליץ עליך, תגיד לו תודה רבה קודם כל, ואני אתן דוגמה, תן לו שובר של ארוחת בוקר זוגית מתנה, שלח לו את זה בוואטסאפ. אתה יודע איך אני קורא לזה? תקנה בביימי שנייה, תקנה בביימי, שלח לו את זה בוואטסאפ ותגיד לו, אני יודע שעדיין לא נתת לי כלום, אבל עצם זה שיש לך את ההתכוונות לעשות את זה, רציתי לפרגן לך, ותודה רבה מקרב לב. לגמרי, בוא נראה עם האור. מה רצית להגיד? לא, אתה קטעת. לא, אתה ניסית לקטוע אותי. אני קורא לזה לייצר חוב. בדיוק, בדיוק. תגיד, אם עכשיו היית מלווה 12 שקלים כדי לקנות פה למטה משהו, כי בדיוק היה חסר לך לפיתה, והיית מלווה את זה פה מאחד העובדים, איך היית מרגיש? אני מרגיש שאני חייב לו שפעם הבאה שהוא ירצה או יצטרך, אני אעזור לו. לא רק זה, אתה מוטרד. עד שאתה לא מחזיר חוב, אתה מוטרד, ואני רואה אנשים
שלא מבינים שצריך לייצר חוב. אתה חייב לתת לבן אדם משהו כדי לצפות שהוא יעשה בשבילך משהו. לא להגיד לו, תפנה אליי, לקוחות, אין לך 10%. אבל זה הקטע, רוב בעלי עסקים מרגישים שחייבים להם. הם כזה, אתה יודע מה, אנחנו יכולים לעשות שיתוף פעולה, כל מי שתפנה אליי, אתה תקבל 10%. אחי, זה מעניין את התחת, מה אתה חושב שאני אהיה עכשיו סוכן המחירות שלך? אני קיבלתי, באו אליי לפגישת נימוסין וגיוס מבנק מסוים, ואומרים, למה אתה לא עובד איתנו יותר, ובוא תעבוד איתנו, ופה ושם. ואז הוא אומר, תפנה אלינו לקוחות, יש לך מלא לקוחות. אומר לו, אחי, מתי פעם אחרונה אתם הפניתם אליי לקוח? בום! אתה צריך להפנות אליי בשביל לקבל מני לקוחות. כאילו, קודם כל, תודה רבה לסטיב ווינר, אני מקווה שאני אומר את השם נכון, על השיתוף. ויינר בטח. ויינר, יכול להיות. כל מי שמשתף היום, או לא, סליחה, אחד מהאנשים שישתפו היום, מקבל כרטיס לכנס לגדל אריה, אז קדימה. בוקר טוב לארז כלב. אני רוצה להגיד לכם שבסופו של דבר אתם צריכים לגרום לאנשים לקבל כדי שהם ייתנו. אל תבקשו. ובוא נדבר רגע על שיטות תגמול. תפנה אליי, תקבל 10%. אחי, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. כשאתם עובדים עם אנשים פרטיים, הם לא רוצים לקבל אחוזים. הם רוצים לקבל מתנות. נכון. הם רוצים להגיד כך, על כל הפניה, נשמה, כך סוכריה. כך איזה משהו קטן. יש שזה עושים כך. שוקרי. ואם זה עסקאות לטווח ארוך, אז בכלל, תבינו שנגיד מתווכים אומרים, בואו תפנו אליי לקוחות, וכשתיסגר העסקה, תקבל 25% מהעמלה שלי. מה אתה אומר? מה העמלה? תלוי אם אני צד אחד או שניים. תראה, אני לוקח 2% בדרך כלל, ויש עסקאות שנסגרות על אחוז. סיבכת לי את החיים. אם אני צד בעסקה ואני רק צד אחד, אז זה 2%, 2%. אבל אם אני רק צד אחד, זה אחוז. השאלה אם גם קיבלתי את הנכס הפניה ממישהו אחר, זה פחות 25%. עכשיו אני שותף במשרד, אז אני מתחלק איתו 40-60. ומה שישאר לי, אנחנו עם שורש של פאי בריבוע. סתום כבר! יפה. אז אנחנו מגיעים למצב הבא, שאנחנו נותנים למתווך, קודם כל, הפנינו, אם אני מתווך, שובר. תודה רבה, סידרת לי פגישה. תחשבו שעולה לכם ליד. כמה עולה ליד היום? תלוי באיזה תחום, בין 50 ל-100 שקל. יאללה. ארוחת בוקר זוגית כמה עולה? לא יודע, 80-90? שווה לכם לתת ליד שאתם יכולים להשתמש בו כליד חם. הרי רוב הלידים, בוא נגיד שאחד מתוך שניים, אחד מתוך שלושה, הוא ליד לא טוב, לכל הפחות. אם לא, לפעמים זה אחד מ-10 הוא רק טוב. אז כך שאתה מקבל הפניה מפה לאוזן. אם עכשיו ארז כלב אומר לי, השכן שלי מוכר את הדירה, דבר איתו, הפניה מארז שווה כמו 10 לידים. שווה לתת לו ארוחת בוקר, קודם כל תודה שהפנית לי. אחר כך אם יסגר משהו, אני שולח את אשתו ואותו לסוף שבוע. ה-1,800 שקלים לצאת לסוף שבוע עולה הרבה פחות מלתת לו את האחוזים על העסקה ומתגמל הרבה יותר. כל הסוף שבוע אשתו אומרת, תגיד, אין לך עוד אנשים להפנות? בוא נחשוב על אנשים, תעבור שנייה לטלפון, בוא נראה את מי שולחים כאילו בזמן שהם בג'קוזי יושבים ושותים את השמפניה ושהשמפניה שוכבת בתוך השמפניירה, הם אומרים, בוא נה, איך פינק לנו את הטוסיק אל הדדר? איזה יופי עשה לנו. תגיד לי, אין לך עוד לקוחות לשלוח לו? תראה איזה מפרגנו. כאילו אנחנו גורמים לאנשים לחשוב עלינו ובאמת לייצר את מה שאנחנו רוצים, שהם יהיו סוכני המחירות שלנו. אבל אתם צריכים לתגמל ואפילו לתגמל לפני שקיבלתם. כלל מאוד מאוד חשוב זה לדאוג לעדכן. הפניתם מישהו, תישארו במעקב אחרי הדבר הזה, תיצרו איתו קשר, תגיד, האם קיבלת את הפנייה, האם דיברת איתו, האם קבעת, האם סגרת, האם אתה צריך עזרה כלשהי. אני יכול להגיד לך שהשבוע קיבלתי הפניה מלקוח שלנו, שהפנה מישהו, ובאמת הוא הגיע אחרי שהוא בישל אותו טוב, כי הוא באמת לקוח מרוצה אצלנו כבר 3 שנים, והוא המליץ, והבן אדם שהגיע אמר, תשמע, הוא המליץ ואין, אני בא לסגור. הוא הגיע מדיום וול. קשור עם סרט כזה. מדיום וול. רק נפתח את הסרט. עכשיו, כן. הבן אדם הגיע, ואז הוא יצא מהפגישה, ואחר כך היא התקשרה אליי למחרת בבוקר, אומרת, תשמע, סיפרתי לזאת שהפנתה אותי לך, שיצאנו מהפגישה ולא סגרתי, היא נזפה בי, והיא הסביר לי למה כדאי שנתחיל מיד. וואו. והיא עבדה איתה, כי היא באמת מאמינה במוצר. בואו נבין משהו, זה קודם כל המוצר, נכון. ויכול להיות שהבן אדם שהפנה אפילו לא מודע לשיטת התגמול, אפילו לא ידע על שיטת התגמול. אנחנו מתגמלים כל אחד, אבל לא כולם יודעים על זה בשלב הראשון. זה לא שאני סוגר לקוח, אני אומר, נעים מאוד, תחתום פה ופה, ומעכשיו שתדע, כל לקוח שאתה מפנה שלך 1,500 שקלים. זה לא עובד ככה. אנשים חייבים להבין את זה. הקונספט הוא שאנשים מכירים אנשים. לפעמים אנחנו, יש לנו שיקול מסוים, בוא נע, אבל זאת אמא שלי, היא לא מדברת עם בעלי עסקים, איך היא תוכל להפנות אליי? או זה חבר שלי, הוא שכיר, מה הקשר? אני רוצה שתעשו תרגיל.
אתם, יש את, ה, את הדבר הזה, כרטיסי ביקור, בסדר? אתם לא משתמשים בכרטיסי ביקור, בוא נהיה אמיתיים, או שהכרטיסי ביקור שוכבים אצלכם במשרד בתוך המעמד הזה, או שהם שוכבים באוטו ואתם אפילו לא מוציאים אותם. למה? כובע. עכשיו הדבר הזה עולה כמה? 100 שקל, 150 שקל, 200 שקל? 200 שקל, 1,000. לא יודע, ל-1,000. סבבה. תעשו תרגיל. כל יום, כל יום, תחלקו לעשרה אנשים, לעשרה אנשים תחלקו כרטיס ביקור. בתור לסופר, בדואר. אני יכול רגע להוציא משהו מהכיס? כן. תסתכל. אין יום שתמצאו אותי בלי כרטיסי ביקור בכיס. מדהים. מפתח של אוטו וכרטיסי ביקור. אז יפה, בתור לסופר, בדואר. סתם ברחוב לבוא ולהגיד, אי, נעים מאוד, סתם רציתי להציג את עצמי, קוראים לי אריה טוקר, אני יועץ עסקי, אני עוזר לעסקים לגדול. מה, אני חייב לספר לך משהו. זה הכרטיס שלי, אם אתה מכיר מישהו... אתמול. זהו! אתמול עשיתי משהו ש... כן, מישהו כנראה לא הבין שאנחנו פה באמצע שידור. למה אתה לא שם על שקט? חברים, אם כבר קטנו, שתפו את השידור אחד מהמשתפים, יזכה בכרטיס לכנס לגדל אריה במתנוש. טוב, אז אתמול, תראה כמה חשוב כרטיסי ביקור. אתמול הייתי בחנות, הלכתי לקנות נעלי כדורעף לבן שלי ומגיני כדורעף. יש כזה מקצועי? הוא בנבחרת. איפה, בוורטיימר? לא, הלכנו במגה ספורט והוא בנבחרת, הוא במכבי תל אביב, הוא משחק. ואתה רואה, לומדים פה דברים בשידור. בקיצור, הלכנו לקנות, תקשיב, הייתה מוכרת שפשוט התענגתי על איך שהיא מוכרת. וזה נדיר לראות משהו, זה היה פשוט כיף לראות את הרמה שהוא עושה, שהיא עושה, וניגשתי לה, הגשתי לה כרטיס ביקור, אמרתי לה, אם אי פעם תחשבי להחליף עבודה, תרימי לי טלפון. והיה לי כרטיס ביקור עליי, והיא פתאום ישר נדבקה, אמרת, למה, מה אתה עושה? אמרתי, יש לי חברה לייעוץ עסקי, אמרתי, אני בדיוק לומדת מנהל עסקים, ואני חושבת מדהים. מה אני הולכת לעשות הלאה. מדהים. הרעיון הוא שאנשים הם שגרירים, אתה יכול לפגוש בן אדם, יכולה מחר להפנות לך גם באותה מידת הלקוח, אבל יכולה להגיד, לאבא שלי גם יש עסק. אני פגשתי פעם מישהו בתחנת דלק, נתתי לו כרטיס ביקור, כי הוא אמר לי, בונה, איזה חברה מחלקת מכוניות כאלה? אמרתי לו, החברה שלי. תגיד, האוטו שלי זה האוטו הכי מסכן בחברה. אז מה אתה עושה? אז סיפרתי לו מה אני עושה, והוא הפנה אליי לקוח. כל אחד יכול להפנות אליכם לקוחות. אריה רשת ורטיימר פשטו רגל, אחי, אתה לא מעודכן. מה, סגרו הכל? אין לי מושג. אני לא, זה, אתמול הייתי ב... הייתה לי פגישה בקניון עזריאלי, וניצלתי את הזמן הזה, כי נתנו לי ליום הולדת שובר של 300 שקלים כזה, של... שהוא פתוח להרבה רשתות אופנה. אז נכנסתי לזה, נכנסתי כאילו לקסטרו, לקנות כמה דברים, ואז היא אומרת, אין את העמידה שלך, כאילו בדבר הזה אני יכולה להזמין. אמרתי, אין לי זמן להתעסק בזה. כאילו, אין לי זמן להיות בקניון, אלא אם כן אנחנו בפגישה. ואנשים צריכים להבין שאם יש לך זמן לדעת שרשת ורטיימר פשטו רגל... תומר עוקב. טוב, הכרטיס ביקור דיברנו. כן. בוא נדבר על עובדים. אתה יודע שהשבוע, מה זה השבוע? אתמול נסגר פה לקוח. כן. תקשיב מה זה. אנשים לוקחים כמובן מאליו. סיפור אמיתי שהיה, כך היה. עובדת שעזרתי לה והיא גם רואה בעסק מה אנחנו עושים. היא פה מעל שנה ורואה את ההצלחות. כנראה בבית מדברת עם בעלה על כמה טוב קורה בעסק שלנו. עכשיו עניינת אותי עם מי זאת. מישהי במחלקת הגבייה. והיא דיברה עם בעלה. בעלה ישב בפגישה עם חברים, והוא שמע על חבר שרוצה לפתח את העסק שלו מעבר למה שהוא עושה. הוא אומר לו, שמע. והוא אומר, תקשיב, אשתי תשמח למה שאתה הולך לעשות, אתה חייב ללכת לפגוש את אלעד הדר, לפני שאתה עושה את זה. הגיע אליי הבן אדם, ומה שהוא אומר לי, הוא אומר לי את הדבר הבא, הוא אומר לי, תדע לך שאני בחיים לא הייתי הולך לחברה לייעוץ עסקי, אבל מאחר ואני יודע שמי שהמליץ עליך, אין לו שום אינטרס, הוא עשה את זה רק כי הוא מאמין במוצר שלך, אז אני הבנתי שאני צריך לבוא לפה, והוא הגיע לפה, והוא סגר אתמול ליווי לעסקים שלו, לא לאחד, לכמה. מדהים. והרעיון בסופו של דבר, זה לדעת לעשות כל כך טוב, שכולם ירצו לדבר עליך, וראינו גם לדעת לתגמל בחזרה. עכשיו, חליפין יכול להיות כסף, חליפין יכול להיות שאתה עוזר לבן אדם בתמורה במשהו אחר, חליפין יכול להיות שובר זוגי לשלוח את שניהם למשהו, חליפין יכול להיות תגמול במשכורת,
אבל חייב להישמר החליפין. בוא ניתן את הדוגמה של המשכורת, וזה, דרך אגב, אנחנו עוד מעט מגרילים, מי שעדיין לא שיתף את השידור, שתפו את השידור, אנחנו לקראת הסוף, אני הולך לספר סיפור מעניין עוד רגע, שתפו את השידור, אחד מהמשתפים יזכה בכרטיס לכנס לגדל אריה במתנה. דיברנו על כל העניין של תגמול ותגמול עובדים. אני רוצה לספר לך על בעל עסק אחד שיש לו רשת הכי גדולה בארצות הברית לתוספי תזונה, והוא לא מאמין בשיווק, מה שנקרא שיווק ממומן, וכל ההתרחבות שלו, זה מה שהוא טוען, ואני מאמין בזה, כל ההתרחבות שלו זה אך ורק משיווק מפה לאוזן. עכשיו אני רוצה לספר את הסיפור, איך הוא מתגמל את העובדים שלו. עכשיו יש לו שתי תגמולים שהוא נותן. הוא אומר לעובדים, תקשיבו, קודם כל אני הולך לתת לאחד מכם $1,000 החודש בונוס על מי שיעשה את הדבר המיוחד ביותר עבור לקוח. מה זה אומר? לא, כל דבר, יש אנשים שצבו בתים, כאילו עובדים שצבו בתים ללקוחות. יש אנשים שבאו ועשו בייביסיטר לילדים של אותם לקוחות. יש אנשים שבאו והחליפו במשמרת אפילו מישהו שאימא שלו הייתה חולה והיה צריך ללכת לבית חולים, החליף אותו במשמרת. כאילו איזה דבר מיוחד או מה היית מוכן לעשות עבור לקוח כדי לזכות ב-$1,000. עכשיו אומרים, מה הקשר, איך זה? אתה יודע, כשאנשים באים ומדברים איתך, עוברים עליהם דברים בחיים, ואז הם כאילו גם משתפים בדבר הזה, כי כשאתה מנהל דו-שיח עם בן אדם, הוא משתף אותך. הוא אומר, מי שיעשה את הדבר המיוחד ביותר עבור לקוח, אני מזכה אותו ב-$1,000. עכשיו, עוד דבר שהוא עשה, הוא עשה תחרות לחיצות ידיים. מה זה אומר? אתה צריך לתת, אחד מהאנשים שיקבל הכי הרבה לחיצות ידיים החודש, הולך לזכות ב-$1,000 נוספים. הרי תחשוב על זה רגע, אם נתת שירות כל כך טוב, הבן אדם עזרת לו ממש, הוא הלך לקופה, שילם, אם הוא הרגיש את הצורך לחזור אליך וללחוץ לך את היד, להגיד תודה רבה, עזרת לי, סימן שנתת... אבל רק אם הוא חזר. בדיוק, כאילו זה אומר שנתת שירות כאילו פיגוז. עכשיו, תחשוב, אתה רוצה את ה-$1,000 הנוספים האלה, ואתה עושה... או נותן, את האקסטרה. בדיוק, אתה נותן שירות כל כך טוב לבן אדם, כדי שהוא ירגיש את הצורך לבוא ללחוץ לך את היד. ואסור לבוא ולעשות בעצמך לחיצת יד. כאילו צריך שהבן אדם ירצה לבוא ולהגיד לך תודה באופן אישי. מדהים. על כמה שעזרת לו. בוקר טוב גם למקס. זה יוצר שיווק מפה לאוזן. לגמרי. כמה הודעות כלליות. קודם כל, מי שעוד לא שיתף, הזדמנות אחרונה לשתף. עוד רגע ארי עושה סיכום והגרלה. בשביל לעשות את ההגרלה, אתם מתחילים עכשיו לזרוק מספרים מ-1 עד 10, ואנחנו נגיד לכם בדיוק מי עלה בגורל. זרקו מספרים. ואפרופו, אתמול פנה אל אחד הלקוחות, ותראה מה זה, אתה רוצה לעשות, תעזור למישהו בשביל לקבל בחזרה, גם אם אתה עוזר בלי תמורה. אתמול פנה אל אחד הלקוחות שלנו ואמר, הבת שלי מחפשת עבודה, תראה אם אתה יכול לעזור. אמרתי, שלח לי קורות חיים. הרגת אותי אתמול. לקח 29 דקות, הוא איתנו פה בשידור. לקח 29 דקות, ומצאנו לו מקום עבודה לבת שלו, וזה היה ב-9 בערב. זאת אומרת, 9:30, הוא שלח את הקורות חיים. 9:50, כבר מצאנו משהו. הרעיון בסופו של דבר זה לראות איך אתה עוזר, ואז אתה תקבל בחזרה. אם אתה לא תעשה את זה, הנה אנשים מתחילים לזרוק מספרים, ועוד מעט נראה מי קיבל במתנה כרטיס לכנס לגדל אריה. תזרקו מספרים מ-1 עד 10, אנחנו נספור מבין המשתפים, ועוד מעט ארי יגיד לכם בדיוק מי זכה. היום בשעה 4 אנחנו מרחיבים בינתיים את כנס לגדל אריה, סליחה, את... כבר כל כך הרבה כנסים. כנס לגדל אריה זה בשישי לדצמבר. נכון. ומי שעוד לא נרשם מוזמן, 79 שקלים, מקבלים ספר מתנה. היום ב-4, 28 שיטות שיווק מפה לאוזן, אני מעביר. מעבר לזה, יש לנו מחר כנס עם גבריאל בוזגלו, הפילונטרופ, והאיש עסקים המדהים את זה, שמוזמנים בהחלט לעשות. והמספר שאני בוחר הוא 6. ספור לנו 6 מלמעלה. מזל טוב לסטיב ווינר! סטיב ווינר, בבקשה, שלח לנו הודעה אישית עם הטלפון שלך ועם המייל שלך, ותגיד, זכיתי בשידור בכרטיס לכנס, ואנחנו נשרין לך את המקום. אנחנו נשמור לך את המקום. סטיב ווינר, שלח טלפון חברים, ומייל. חברים, לכו לעשות אותו, ומי שרוצה להיות אצלנו בשגרירים, שידבר איתנו אחרי השידור, ונראה איך אנחנו הופכים אותו להיות שגריר של סקסס, שגריר של כבוד. מסדרים לו גם חנייה VIP בתל אביב. VIP. קונסול של כבוד. קונסול של כבוד. יאללה חברים. אמרנו זה לגבי האפליקציה? מה? לא, תורידו. שתי ייעוץ עסקי, שתי יהודים. מה עוד? בחנות האפליקציות. מכירים את הרי טוקר?
מכירים את אלעד אדם. ביי.